שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, סדרת ההרצאות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה, כל שני וחמישי כאן בזום. אם תרשו לי, אפתח היום את המפגש שלנו בנימה קצת אישית. מלחמת לבנון הראשונה, זו שנקראה בהתחלה מלחמת שלום הגליל, כששלום עוד היה יעד, גם אם מופרך וציני, התחילה כשהייתי בכיתה ט' והסתיימה 18 שנה מאוחר יותר כשהייתי בדוקטורט. המלחמה הזו הצמיחה את ההכרה הפוליטית שלי וליוותה את התפתחותה. ולכן אולי, בתוך בליל הכיבושים, ההפצצות והניצחונות של השנתיים וחצי האחרונות, שעון המטוסים העובר מעל ראשי באופן יומיומי בחיפה, בדרכם להפציץ בלבנון, מחריד אותי במיוחד. גם היום, כשכבר רצח עם באמתחתנו, כשהמלחמה עם כולם כל הזמן היא דרך חיינו, שהיא הטקטיקה, האסטרטגיה והיעד הסופי שלנו, עדיין בתוך כל אלה שמורה בי כנראה חלחלה מיוחדת, כשאני קוראת שוב על כיבוש רצועת הביטחון הדליטני, על הפצצת צור, צידון וביירות, חלחלה של מי שהייתה בת 14 ב-1982, ואז עוד לא הבינה שמיועד לה ולכל מי שחי סביבה חושך נצחי. לכן אנחנו אסירות תודה במיוחד לדוקטור עבד כנעני מהחוג להיסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה באוניברסיטת תל אביב, מומחה להיסטוריה של לבנון המודרנית ולמחשבה הפוליטית השיעית וחיזבאללה. יחד איתו ננסה להבין מה קורה עכשיו בלבנון, היכן עומדת כיום חיזבאללה, ובעיקר לעמוד על הקשר הפלסטיני, ההיסטורי והעכשווי של הפלסטינים ללבנון. כנהוג אצלנו, עבד ידבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הצ'אט לשאלות. תודה רבה, עבד, שהצטרפת אלינו בכלל ובמיוחד היום. הבמה שלך. לא יכול לדבר. הכל בסדר. שלום לכולם. תודה רבה שהזמנתם אותי. טוב, לדבר על לבנון והקשר, הקשר בין השיעים בדרום לבנון לבין הפלסטינים והסוגיה הפלסטינית בכלל, לא היה יכול להיות בזמן יותר מהיום, אבל לפני שאני אפתח ואדבר על הקונטקסט ההיסטורי, אי אפשר לא להגיד מילה על המתקפה אתמול שהובילה עד רגע זה למותם של כ-300 קורבנות בלבנון, אגב באזורים שונים, לא רק באזורים שיעים ולא רק בשונה ממה שנאמר בתקשורת הישראלית המיינסטרימית, לא מדובר בחברי או מחבלים בין גרשיים, אלא מאות של אנשים אפילו לא מהעדה השיעית, לא שהעדה השיעית כולה היא חברי חיזבאללה, וכ-1,100 פצועים כחלק מהניסיון של כנראה הממשלה הזו לתחזק את מצב המלחמה לעד, לנצח, כמו שאמרו בשם של המבצע. טוב, אפשר לשאול על זה בהמשך. נשאר לי משהו כמו 6.5 דקות כדי לדבר איתכם על מה הקשר של השיעים לסוגיה הפלסטינית ולפלסטינים. אני לא אחזור איתכם לתקופה של המאה ה-18 אחורה, כי גם בתקופה ההיא יש קשר בין, עוד לפני שהיה לנו לבנון ולפני שיש לנו את פלסטין המנדטורית, והקשר בין אחד מהמנהיגים הפלסטינים הראשונים, שזה זאהר עומר, וחלק מהמנהיגות השיעית של שבטים שיעים מדרום לבנון, מן ג'בל עאמל, אגב, השם ההיסטורי הנכון. אני לא אחזור לשם, אני אחזור דווקא לתקופה שיש בה הוקמה המדינה הלבנונית או הישות הלבנונית והפלסטין המנדטורית, זאת אומרת לפני 48. לבנון הוקמה ב-1920 על ידי המנדט הצרפתי,
בהתחלה היה ויכוח לגבי לבנון קטנה או לבנון גדולה. לבנון קטנה שהייתה כוללת רק את הר לבנון, או מה שנקרא אל-מוטסרפיה הלבנונית שהייתה בתקופת העות'מאנים, ויש זרם בתוך האליטה הלבנונית הנוצרית מרונית שהצליח להשליט את התפיסה שלו ולהפוך את לבנון למשהו יותר גדול, תוך כדי סיפוח של אזורים בעיקר של ג'בל עמל ושל אזור אל-בקעה, שהרוב שלהם זה אוכלוסייה שיעית, וצפון לבנון שזה טראבלוס, טריפולי, שהרוב של האוכלוסייה שם זה סונים, ולהקים את מה שנקרא לבנון הגדולה. לפני 48 היה קשר מתמיד בין האוכלוסייה השיעית בג'בל עמל לבין הפלסטינים בעיקר באזור של הגליל. אני בזמן המחקר שלי והכתיבה שלי של הדוקטורט שלי פגשתי וראיינתי הרבה מהאנשים המבוגרים באזור שלי. אני מעראבה בצפון, כן? 20 קילומטר מהקו אווירי, 22 קילומטר קו אווירי מהגבול בלבנון. הרבה מהמבוגרים סיפרו לי על הקשרים שהיו בין משפחות ובין חקלאים מאזור של דרום לבנון, ג'בל עמל, לבין האוכלוסייה הפלסטינית לפני 48. הסחורה שהיו מביאים החקלאים מדרום לבנון כדי למכור כאן, וגם הקשרים המשפחתיים שהיו. והתחילו לספר לי על האישה ההיא שהתחתנה, שהיא בעצם שיעית לבנונית, והאישה ההיא שהיא פלסטינית שגרה כיום עוד לפני הנכבה ולפני הפליטות הפלסטינית בדרום לבנון. אבל מעבר לכך, לפני 48 מבחינת האוכלוסייה השיעית בדרום לבנון, המטרופולין המרכזי שאליו היו פונים והיו סוחרים והיו מגיעים לשם, זו לא הייתה ביירות, זו הייתה חיפה. והקשר בין האוכלוסייה השיעית בדרום לבנון לבין הפלסטינים הוא עתיק יומין. כך שלא היה מפתיע שב-48 כאשר גורשו הפלסטינים או ברחו חלקם כתוצאה מהנכבה הפלסטינית, 125,000 פליטים פלסטינים הגיעו לדרום לבנון. ולא היה מפתיע שדווקא הבתים של השיעים נפתחו בפני הפליטים הפלסטינים וקיבלו את הפליטים הפלסטינים בתחילת הדרך, וזאת למרות שהשיעים הלבנונים היו בשולי השוליים של המדינה הלבנונית, והיו מהווים החלק הגדול של המעמדות הכי נמוכים בזירה ובמשטר הלבנוני. ולאחר מכן המדינה הלבנונית, הישות הלבנונית הביאה את הפליטים הפלסטינים וריכזה אותם במחנות פליטים הרחק מהגבולות של הדרום הלבנוני. אבל הקשרים בין האוכלוסייה הפלסטינית לבין השיעים הלבנונים לא נותקו, אלא המשיכו להתקיים. ובסוף שנות ה-50, בשנות ה-60, כאשר החלו לפעול הפלגים הפלסטינים בדרום לבנון, הם קלטו הרבה מהצעירים השיעים ואימנו אותם במסגרת מחנות האימונים של הפלגים הפלסטינים השונים, והפכו להיות חלק מרכזי מהפלגים הפלסטינים, אם זה של פתח ואם זה של החזית העממית לשחרור פלסטין, ואם זה של אש"ף ושל ארגונים ופלגים אחרים. עכשיו, הטובה הזו שהשיעים הפלסטינים, השיעים הלבנונים, שנתנו לפליטים הפלסטינים בתחילת הדרך,
כשקלטו אותם ונתנו להם מקום איפה לגור ולאכול ולשתות למרות העוני של האוכלוסייה השיעית, הפליטים הפלסטינים החזירו את הטובה הזו במהלך מלחמת האזרחים הלבנונית, כאשר התחילה ההפצצות הישראליות בדרום לבנון והמעבר של הפליטות השיעית החלה גם היא מדרום לבנון ולברוח בגלל גם המצב הכלכלי וגם המצב הצבאי או הפוליטי. הם הגיעו לאזורים של ביירות. מי שקיבל את פניהם היו בדיוק מחנות הפליטים הפלסטינים שעברו לביירות בסברה ושתילה ובורג' אל-בראג'נה ואנסריה והרבה מקומות אחרים, וכהוכחה על ההתמזגות, אם אתם רוצים, של החיים השיעים הפלסטינים, אפשר למצוא בצורה הטרגית ביותר במהלך הטבח של סברה ושתילה, כאשר היו אלפי קורבנות פלסטינים, אבל היו גם מאות אם לא יותר של קורבנות לבנונים, הרוב המוחלט שלהם שיעים, שנטבחו על ידי הפלנגות ועל ידי הימין הלבנוני, כמובן בעזרה של או בעזרה, כן, של הצבא הישראלי ושל אריק שרון באותה תקופה. עברו 9.5 דקות, אז אני אעצור. כמובן שזה על קצהו של המזלג. אבל זה התחלה מצוינת באמת לשיחה. אתה יכול אולי עד שתכף יעלו פה השאלות, אולי באמת להגיד עוד מילה על מה המצב היום, זאת אומרת בין סברה ושתילה ועד היום, האם היחסים האלה, יחסי האירוח ויחסי הקרבה והעזרה ההדדית בין השיעים לפלסטינים, האם הם קיימים גם היום? כמובן שמקוצר הזמן אני סרטטתי כאן תמונה ורודה, כן? זה לא המצב. היו קשרים, והקשרים מאוד מאוד חזקים, יחד עם כך היו חיכוכים, בדיוק בגלל ששתי האוכלוסיות היו בשוליים של המשטר הלבנוני והמדינה הלבנונית, והייתה גם תחרות על העבודה החקלאית והכוח העבודה הזול בין הפלסטינים לבין השיעים, שגם כך המצב הכלכלי שלהם היה קשה. מעבר לכך, היו גם חיכוכים בזמן של מלחמת האזרחים, והיה למשל את הפרק שנקרא מלחמת המחנות, חרב אל-מוחיימת, בין השיעים לבין הפלסטינים, לאחר שישראל הוציאה את אש"ף מדרום לבנון ומביירות, ונשארו המחנות הפליטים כמעט ללא מיגון של פלגים פלסטינים, וכחלק מהמאבק על מי ישלוט בביירות ובאזורים המערביים של ביירות, אמל שהייתה גם בת ברית של המשטר הסורי שלא אהב כל כך את אש"ף ואת יאסר ערפאת ואת הפלסטינים בתוך לבנון, אלא הם תחת המטריה שלו, אז נכנסו למלחמה. וכאן מופיע שחקן חדש, שזה חיזבאללה בסוף שנות ה-80, שדווקא תמך בפלסטינים במלחמתם נגד אמל, ולפעמים גם לאחר מלחמת המחנות בין 85 עד 88 פרצה מלחמת אל-אשיקה, שני האחים, כן, או התאומים אם אתם רוצים, שזה אמל וחיזבאללה, אחד נגד השני על מי ישלוט באזור של מערב ביירות. וחיזבאללה בתחילת הדרך, גם בגלל
השורשים שלו, שהוא החל את פעילותיו או חלק מההנהגה שלו, כמו ג'וואד מוגני למשל, ועימאד מוגני, סליחה, ואחרים שהיו חלק הם קיבלו את ה, את היכולות הצבאיות שלהם דרך פתח והמחנות הפלסטינים. הם תמכו בפלגים הפלסטינים כנגד בני עדתם בלבנון, כך שהמצב לא תמיד היה בהרמוניה מושלמת בין הפלסטינים לבין השיעים. שואל עידו, ממש בהמשך לדברים האלה, מה העמדה היום של הפלסטינים בלבנון ביחס לחיזבאללה? זה מאוד תלוי. יש קבוצות שהן, רוב הקבוצות הפלסטיניות הן אוהדות את המאבק של חיזבאללה בישראל. יחד עם כך, בתקופה של מלחמת האזרחים הסורית דווקא, וההצטרפות והפעילות של חיזבאללה בתוך סוריה פגעה מאוד בתדמית של חיזבאללה, גם בעולם הערבי כולו וגם אצל האוכלוסייה הפלסטינית בתוך לבנון במיוחד שמחנות הפליטים הפלסטינים הם, כמו שאנחנו מכירים, הם איים מחוץ לגבולות המדינה הלבנונית, ושם נכנסים באיים כאלה, נכנסים הרבה גם מהפונדמנטליסטים של אל-קאעידה ושל אל-דאעש ולא רק של חמאס וג'יהאד אל-אסלאמי, אלא שהם דווקא בני ברית של חיזבאללה בתוך מחנות הפליטים הפלסטינים. אבל זה אזור אקס טריטוריאלי, אקס לממשלה ולמשטר הלבנוני, ואי אפשר להסדיר את הכוחות שם. בגדול הייתי אומר שהאוכלוסייה הפלסטינית ברובה המוחלט תומכים בחיזבאללה במאבקה נגד ישראל. לא הייתי אומר שהרוב המוחלט שלהם תומכים בחיזבאללה בתוך לבנון ובפוליטיקה שלו הפנים לבנון. אוקיי, אז הנה יש לנו פה עוד שאלה ששואלת לגבי המעמד האזרחי או האין מעמד האזרחי של הפלסטינים בלבנון, האם מקבלים אזרחות, לא מקבלים אזרחות, מה ההצדקה לזה? כן, אז בגדל רוב הפלסטינים, הרוב המוחלט של הפלסטינים לא קיבלו אזרחות והם לא אזרחים של לבנון. עכשיו צריכים להבין משהו. הישות הלבנונית נבנתה והמשטר הלבנוני נבנה על שני עמודי תווך מרכזיים, שזה מדינה שהיא מדינה עדתית סקטוריאלית שהעדה הדומיננטית בתחילת הדרך להקמת לבנון זו העדה המרונית והנוצרית, אבל המרונית במיוחד, והרגל השנייה זו מדינה סופר דובר קפיטליסטית ליברלית כנגד המדינות הסמי סוציאליסטיות שהתחילו להתקיים בעולם הערבי, וכחלק לבדל את לבנון מהעולם הערבי כולו, וגם בגלל המעמד החזק של הסוחרים שהקימו את הישות הלבנונית. אגב, סוחרים גם מבני העדה הנוצרית אבל גם מבני העדה הסונית שחיו בעיקר בערי החוף הלבנונים, בביירות ובטריפולי בעיקר. עכשיו, למה אני מספר את כל זה? כי גם כאשר המדינה הלבנונית הזו רצתה לטפל בפליטים הפלסטינים שהגיעו אליה, אז היא טיפלה בהם על בסיס שני עמודי התווך האלה. באיזה מובן? מצבך היה הכי טוב אם אתה היית פליט פלסטיני, כן?
שעשיר ונוצרי. מצבך היה מעולה, היית מקבל איזושהי אזרחות. מצבך טיפה פחות טוב, אבל מאוד טוב, אם אתה עשיר וסוני או מוסלמי. גם אז אתה היית יכול לקבל את האזרחות הלבנונית, אבל מה לעשות, הרוב המוחלט של 120,000 הפליטים הפלסטינים הם לרוב יצאו מהאזור, גם אם הם היו עשירים הם יצאו ללא הרכוש שלהם והם הפכו להיות עניים בכל מקרה, והרוב המוחלט של האוכלוסייה היא גם מוסלמית מן הסתם, ולכן הם נשארו מחוץ לגדרי האזרחות הלבנונית ושמו אותם בתוך מחנות הפליטים כדי לבדל אותם ולבודד אותם מהמשוואה הלבנונית שהיא משוואה בעייתית מלכתחילה, וכל סיפור או דיבור על העניין של הדמוגרפיה בתוך לבנון הוא דיבור מאוד מאוד רגיש. הרי המפקד הרשמי האחרון לגבי החלוקה העדתית בתוך לבנון היה מ-1932 ומאז אין מפקד רשמי שיפתור או ימצא מה המשקל של העדות השונות, וזה סוד גלוי לכל הלבנונים שיודעים שכיום ה-32 זה בכלל לא קשור לעולם המציאות שקיים כיום בלבנון. וואו, זה מרתק, ולמעשה כבר עברנו את הזמן, אבל אני חייבת עוד שאלה, אם תרשה לי לגנוב עוד 2 דקות מזמנך. שואל אמנון, הוא אומר, השאלה שבעצם הרבה מאיתנו חושבים עליה, האם חיזבאללה פועל יותר כפרוקסי איראני להערכתך, או כגוף עצמאי עם אינטרסים משלו? אני מניחה שזה ביניהם, אבל ומה המטרות שלו היום? זה ביניהם, ועם יותר כיוון של האינטרסים השיעים הלבנונים יותר מאשר כפרוקסי איראני. חסן נסראללה בעצמו דיבר על כך שכל הנשק וכל המשכורות וכל הזה באחד הנאומים המפורסמים שלו הם מקבלים אותם מאיראן, כך שהם לא מכחישים את הקשר שלהם לאיראן ויש קשר מאוד הדוק. אבל יחד עם כך אי אפשר להתכחש לכך שחברי חיזבאללה זה אנשי לבנון, הם לבנונים. אי אפשר להתכחש לכך שהם היו בחירות אמיתיות, לא במובן, הבחירות בלבנון הן אמיתיות, אבל הם היו בחירות כמו הבחירות שבישראל, יחסיות, כן? ולא אזוריות ולא זה. חיזבאללה היה מקבל הרבה יותר, למרות שהוא גם עכשיו אחת מהסיעות הגדולות ביותר בפרלמנט הלבנוני, היה מקבל עוד יותר מקום בפרלמנט הלבנוני, וזה מהרבה סיבות שאין באפשרותי עכשיו למנות, אבל אני יכול להגיד לכם שאחד, כמו שאמרתי, אחד מהאתוסים המכוננים של המדינה הלבנונית זה מדינה סופר דובר ליברלית, אבל והליברליות הזו השאירה ואקום ענק, במיוחד בקרב השכבות והמעמדות הנמוכים ביותר בלבנון, וכאן יש הצטלבות של מעמד חברתי וגם זהות עדתית, שזה הרוב, במיוחד בשנות ה-60, 70, 80, הרוב העניים בלבנון הם שיעים, ולתוך הוואקום הזה נכנס חיזבאללה עם כל המטריה ועם כל העטיפה החברתית, החינוכית, הפוליטית, הבריאותית, הכל ביחד, יחד עם היכולת הצבאית שלו, שתחשבו על זה, ועם זה אני מסיים, תחשבו על זה שזו אוכלוסייה שנמצאת בשולי השוליים, שכולם בזו לה, כולם דיברו עליה בצורה קשה,
ופתאום הארגון הזה הופך אותם למספר אחד במדינה הלבנונית. לא רק זה, אלא הם עומדים מול הכוח החזק ביותר באזור, שזה ישראל, ומול ארצות הברית אפילו. ותחשבו על מידת הגאווה האדירה של האוכלוסייה השיעית, שעברה בבת אחת מתחתית המעמד לנגח ההגמוניה העולמית כולה, ולהיות האוונגרד של המוחלשים עלי אדמות. עבד, וואו, תודה רבה. אני למדתי המון, אני בטוחה שיחד איתי גם רבים מאוד מהצופים שלנו, ובאמת רק גירדנו את התחתית, אולי נצטרך לחזור ולהזמין אותך שוב ולא נגענו בהמשך. בכלל באקטואליה. אבל באמת, באמת מאוד מאוד חשוב ונותן לנו מסגרת להבין את הדברים. אז תודה רבה שוב. את השבוע תודה הבא לכם. של עיניים על עזה אנחנו נייחד לפרקטיקות של התנגדות וסולידריות, נדבר על סרבנות, על חרם, על תמיכה בתושבי עזה ותושבותיה, ועד אז ננסה כולנו להיות קצת אור בתוך החושך, ונתראה כרגיל בימי שני וחמישי כאן בעיניים על עזה. אני שמתי בצ'אט לינק לאינסטגרם שלנו, לפייסבוק שלנו, לוואטסאפ שלנו, תוכלו לעקוב אחרינו גם שם. להתראות וסוף שבוע שקט. תודה לכם. ביי ביי. תודה רבה, בן.